חברים, כאן ניקיטה קורטין, ובסרטון לימוד של היום אנחנו נתמקד בעמידה על יד אחת. לאחרונה קיבלתי הרבה בקשות לצלם סרטון לימוד של עמידה על יד אחת, גם מהחברים מהקבוצה שלנו וגם מכל מיני חבר'ה מחול. אז מה זה עמידה על יד אחת? קודם כל נתחיל מזה שאני ממליץ, לפני שאתם רוצים ללמוד עמידה על יד אחת, לשפר מאוד מאוד את עמידה על שתי ידיים, כלומר להגיע לשליטה גבוהה מאוד בעמידה על שתי ידיים. הנה סרטון לימוד שלנו של עמידה על שתי ידיים. אם אתם עושים את כל התרגילים שיש פה בשליטה מלאה ואתם מרגישים מוכנים, אני ממליץ להתחיל עמידה על יד אחת. כדי להגיע למצב שאתם יכולים לשלוט טוב בעמידה על יד אחת, אני ממליץ להתחיל עם כמה תרגילי הכנה. התרגיל הראשון שאני ממליץ לעשות אותו זה כשאתם עומדים על שתי ידיים להעביר את המשקל אל יד אחת ולהתאזן. התרגיל הבא שאני מאוד ממליץ לעשות זה לתפוס שליטה על הרגליים שלכם בעמידה על יד אחת. בשביל זה תנסו לעשות את התרגיל הבא. כשאתם עומדים על שתי ידיים, מעבירים משקל על יד אחת ומזיזים את הרגליים מצד לצד. תרגיל נוסף שאני מאוד ממליץ לעשות, אחרי שאתם שולטים בתרגילים הקודמים, זה לנסות להיעזר ביד שנייה רק עם אצבע אחת. בנוסף לכך, אני רואה לנכון לנסות להתאמן על עמידה על יד אחת כשאתם נעזרים עם הרגליים, כלומר שאחת הרגליים עדיין עומדת על משהו. למשל, אתם יכולים לעשות את התרגיל הזה. כדי לפתח שליטה בעמידה על יד אחת, חשוב גם לחזק את השרירים המייצבים של היד שעליה עומדים. ולכן, אני ממליץ לעשות את התרגיל הבא. כשאתם עומדים על יד אחת ונעזרים עם אצבע, להעביר אצבע מצד לצד. ככה אתם מתאזנים עם היד יותר. אחרי שהשלמתם את כל התרגילים האלה, כמובן שהגיע הזמן להתחיל ולנסות לעמוד על יד אחת כמו שצריך. עמידה על יד אחת נחשב כתרגיל כוח, אמנם התרגיל הזה הוא הרבה יותר טכני מאשר תרגיל כוחני. וכמו בכל תרגיל טכני קשה, כדי להגיע למצב של שליטה צריך הרבה מאוד התמדה. כלומר, אם תתמידו בתרגילים כמו שצריך, תתאמנו בצורה הדרגתית ושיטתית כמו שצריך ולא תוותרו, סביר להניח שתגיעו לשליטה טובה בעמידה על יד אחת. בהצלחה לכולם!